ג'יי צ'אנג נולדה לפני 20 שנה, בדיוק כשחזרה הונג קונג המושבה הבריטית המשגשגת לידיים המקוריות שלה, השלטון הסיני. ג'ייד היא הדור שלא ידע את האימפריה, שלא ראה מעולם את היוניון ג'ק מתנוסס ברחובות. היא אמורה להיות סינית, גאה, אבל משהו בתוכנית של בייג'ין כנראה השתבש, והיא ממש, ממש לא.譬如我哋生活上面有好多小節，例如係我哋填嗰個郵遞嘅區號嘅時候，又或者係我哋填嗰啲 select your country 嘅時候，你都會好直接地去諗852嘅香港，而唔係可能中國或者其他嘅地方咁樣，即係啲好小節上面已經睇得出，其實自己會傾向認同自己香港人嘅。ג'ייד לא היחידה, היא הרוב השקט בקרב צעירי הונג קונג. 7 מיליון תושבים כאן, על פי סקר של האוניברסיטה המקומית, 63% מקרב הצעירים בני 30 ומטה רואים עצמם הונג קונגים ולא סינים. People who have zero connection with the Tiananmen Square, zero connection with the handover, those are the people that they can mold and make them patriotic, make them love China. China has basically lost an entire generation of young people. Those people will never love China the way China wanted them to love it. וזו אכן צרה בשביל הסין. הממשל המרכזי בבייג'ין שקיבל לידיו את מושכות השלטון לפני 20 שנה, הבטיח שלתושבי המחוז יהיה יותר חופש מלאזרחי סין. למודל המיוחד הזה קוראים סין אחת, שתי שיטות, והוא מבטיח שמשהו מהתרבות הדמוקרטית שהייתה כאן בתקופת הבריטים יישמר. אבל הסינים כנראה פשוט לא יכולים להתאפק. בשנים האחרונות הם דורכים על שרידי הדמוקרטיה ברגל גסה, לדעת המקומיים. רק לא מכבר נחטפו 5 מוכרי ספרים שהרגיזו את בייג'ין. הדבר הכעיס עד מאוד את הצעירים, והם אומרים, העסקה הזאת לא משהו, זה לא ממש מה שהבטיחו לנו. 當時仍然係有一個國同埋黨分開嘅情況，但係而家發覺其實中國呢一個嘅政治實體已經係同中國共產黨已經係密不可分嘅時候，咁就會逐漸覺得其實中國係咪真係咁令到自己一個係情感上面嘅連？כן, בשנים האחרונות ידע הונג קונג הפגנות רבות למען הדמוקרטיה ונגד סין. הסמל של המפגינים היה מטריות, ובכל פעם שהשלטון פיזר בכוח את המחאה, נשארו המטריות מחוצות מאחור. השלטון המרכזי בבייג'ין עשה כל מאמץ שהתמונות מכאן לא יזכירו את התמונות מכיכר טיאננמן ב-89, והמנהיגים הסינים מזכירים שגם אחרי 20 שנה, כאן יש הרבה יותר שגשוג והצלחה, מי בכל מקום אחר בסין הגדולה. You come to Hong Kong from time to time, you will see that the way of life has not changed. The free market economy is still thriving. That the rule of law is being held up very well. The internationalization of our city is very much the same as was before. The lifestyle hasn't changed. So one country, two system is really going well. במרס השנה נבחרה קארי לם למנהיגת הונג קונג החדשה. 1,200 צירים בחרו בה, לא מאוד דמוקרטי. סין מואשמת שהתערבה בבחירות ומינתה את המועמדת שלה, מתעלמת מההתנגדות בקרב הציבור, בעיקר הצעירים. Let me first make it very clear that Hong Kong is an inalienable part of the People's Republic of China. So any talk about independence has no room in the city. 中央将一如既往地支持香港发展，改善民生。三是谋划未来了，我们愿同香港各界一道回顾。אחדות חשובה למנהיגה החדשה, אבל הטמעת התרבות הסינית חשובה עוד יותר. התוכנית החדשה של המנהיגה הטריה היא להחדיר את הסיניות דרך הוורידים, מהגן, בית הספר היסודי ועד האוניברסיטאות, כדי לנקות מראש הצעירים את הרעיון הנורא שהם לא סינים. 在初中里边必须修的科目，那么也要加大力度去让孩子能多接触这个中国的文化。בהונג קונג חוגגים או מבקים, תלוי את מי תשאלו, 20 שנות שלטון סיני. סרטונים שבהם נראים הונג קונגים מרוצים משודרים בטלוויזיה ושוטפים את הרשתות החברתיות.
因此知道珍惜我的香港，因此懂去欣赏我的香港。你爱他，我爱他，仍向着火花。לא מספיק שתהיו נתינים שלנו, אומרת בייג'ין, אתם צריכים לאהוב אותנו. זה מה שנקרא כנראה אהבה קשוחה. העימות בין בייג'ין לתושבי הונג קונג יעצב את סין העתידית. אם יכשלו הסינים כאן, הם עלולים ליפול גם ממיעוטים אחרים במדינה הענקית. כדי להצליח, הם צריכים להסכים למודל משוכלל שיכלול בשלטון הקומוניסטי הכוחני שלהם את המילה הגסה הזאת, דמוקרטיה.